צחי, מה אנחנו רואים מולנו? קיבלנו אתגר מהאדריכל שכרגע מעצב קליניקה למרפאת שיניים עם כמה גופי תאורה מאוד מאוד מיוחדים שהוא הולך למתוח עליהם בר איסול. לדוגמה, הגוף הזה שהוא בא בקוטר של 1.30 מטר, בנינו אותו משתי חצאים, כאשר הכל זה גבס שאנחנו יודעים לקפל ולעגל בטכנולוגיות שקיימות אצלנו. בנוסף, עוד גוף אחד יותר קטן ברוחב של 69 סנטימטר עם כל הפינות מעוגלות מבפנים, מבחוץ. בנינו כמובן בשני חלקים כפי שאתם רואים פה, ועוד 3 גופים כאלה קטנים שבאו ביחידה אחת. כמו שאתם רואים, 30 סנטימטר קוטר עם פינה מעוגלת מכל הכיוונים, כמו גוף ביציקה, אבל לא, זה לא יציקה, זה גבס. זה גבס, ציפוי של סיבי זכוכית עם כל הטכנולוגיות. גם זה הולך לאותה קליניקה. תמשיכו לעקוב, תקבלו תמונות של תוצאות סופיות מהקליניקה.